בוקר טוב וברוכים הבאים וברוכות הבאות לכנס הדור הנכון. אני סיגלית הורן גלפרין, מנכ"ל איגוד השיווק הישראלי. הניגוד שבין המוזיאון באמת מרחיב הלב לבין כיכר החטופים מכווץ את הלב היא המציאות שלנו היום. המציאות הנוראית שנכפתה עלינו ובתוכה אנחנו צריכים לחיות, לפעול ולבנות את העתיד. התקווה להשבת החטופים בשלום, התפילה לשלום החיילים והחיילות וכמובן ההשתתפות בצער המשפחות, הם נמצאים בתוכנו בכל רגע ואני בטוחה שהם גם נשלחים מהיום הזה. ביום הזה ידברו רבות על בני הנוער. אתם תקבלו כלים, ידע, תובנות, ובאמת תכירו אותם לעומק ומה עובר עליהם במציאות שאנחנו נמצאים בה. אבל אני דווקא רוצה לדבר עליכם. אנשי ונשות השיווק, חברי וחברות איגוד השיווק הישראלי, שצריכים לפעול במציאות של היום, שהיא מציאות שיש בה אי ודאות כל כך גדול, שבכל רגע המציאות הזאת משתנה ואתה צריך להיות רגיש לצרכנים ויחד עם זאת לדאוג לצוותים ולנהוג ברגישות כלפי הלקוחות וגם להניע את הכלכלה ולדאוג שהמשק ימשיך ויפעל למען העתיד ובעצם אנשי ונשות השיווק הם המנהיגים, הם אלה שצריכים להסתכל גבוה ורחוק אל תכנון העתיד ואני מקווה שבאמת אנחנו נגיע לימים האחרים. לכן למרות שהתלבטנו אם לקיים את הכנס החלטנו בסופו של דבר שחייבים לעשות את זה. אנחנו במתכונת שונה מבעבר, במיקום אחר, התוכן ממה שתכננו לפני אוקטובר השתנה לגמרי, אבל יש לנו מסר, אנחנו חייבים להתעדכן כל הזמן והיום הזה בא לסייע. שיווק הוא מקצוע דינמי, הלקוחות משתנים, כבר הזכרתי את זה, ככה גם הצרכים משתנים וצריכים כל הזמן ללמוד ולהתעדכן. אנחנו באיגוד השיווק מתכננים במהלך השנה הזאת עוד כנסים, עוד מפגשים, שולחנות עגולים, זאת אומרת שהמפגש הזה היום אנחנו עוד נמשיך ונקיים במהלך השנה מפגשים אחרים. עכשיו אני באמת מאמינה שגם כלפי הנוער הנפלא הזה שעליו ידברו היום יש לנו אחריות. הכנס הזה היה אמור להתקיים באוקטובר והיה לו כבר שם ואפילו תוכנית, קראנו לו הדור הנכון. ועכשיו כשהחלטנו שאנחנו מחזירים ומקיימים את הכנס התלבטנו, אז התכנים כמעט כולם השתנו ואנחנו מציגים זוויות אחרות, אבל השם, החלטנו שהשם הזה לא רק שהוא נכון עכשיו אלא שהתקופה האחרונה נתנה לו משנה תוקף, ואכן הדור הזה הוא הדור הנכון, אתם תראו את זה במהלך היום. ואי אפשר להתעלם מהעובדה שרבים מאנשי ונשות השיווק הגיעו הבוקר, ואני חושבת שזה גם חשוב לנו. חשוב לנו להיפגש, חשוב לנו להרגיש חלק מקהילה, חשוב לנו להרגיש שיש עוד אנשים איתנו באותו שיח, באותם התלבטויות, ולכן יש משהו מחזק בלהיות חלק מקהילת שיווק שנפגשת. לפני שמתחילים יש חלק שאני מאוד אוהבת והחלק הזה הוא תודות, כי באמת ההצלחה והאנשים שעומדים בפרונט מקבלים הרבה מחמאות, אבל בעצם כדי לעשות יום כזה זה שזור בכל כך הרבה אנשים. אז קודם כל לטל נוז'ניק גור, היא מנהלת השיווק של מוזיאון תל אביב לאומנות, שבאמת הכנסת אורחים נהדרת ועל הזכות לקיים את היום הזה במוזיאון. להתאחדות לכדורגל שאת נציגיה תוכלו לפגוש בהפסקה. למיכל לוצקי, סמנכ"ל השיווק של AIG,
על שיתוף פעולה נהדר, שגם אפשר לנו לארח את הזמר יגל אושרי, הוא יהיה כאן בסוף. תודה למפיק הכנס אופר לחיש, למיכל וינסברג, מנהלת המכללה והתוכן באיגוד, ללימור הון ולכל צוות איגוד השיווק וטינק. נגיד ברוכים הבאים ליוטיוב, שחברו אלינו השנה כשותפים בכנס, ובמיוחד לעדי אשכנזי, שלא יהיו פנטזיות, זה לא עדי אשכנזי מבזק, וזה גבר, אבל עדי אשכנזי. ותודה מיוחדת לשותף שלנו לכנס מזה 13 שנים, אתם מאמינים? כנס השיווק מתקיים 13 שנים. זה שבעצם מקצוען וחבר ולא חסך, לא בזמן ולא במאמץ, כדי שהיום הזה יהיה מוצלח ומועיל וייתן כלים, ובאמת יהיה הכנס המוביל שעוסק בבני נוער וצעירים, יניב ויצמן. האתגרים, השפעת המציאות על בני הנוער והקשיים אותם הם חווים, אתם תשמעו את זה לאורך כל היום. זה באמת מציאות שלא קל בה, במיוחד לבני נוער, אבל לא אני עומדת לדבר על כך. והחלטנו שאת הכנס הזה צריך לפתוח עם מסר, והמסר שלנו הוא תקווה. ואם אנחנו רוצים לקבל תקווה ולהאמין שיש לנו דור נכון שיוביל אותנו קדימה, אין מישהי מתאימה יותר מאשר תואר בן עמי, שירכזת נוער של שדרות, באילת עדיין, באילת. בבקשה תואר.